1057 ימים מוחזק אברה מנגיסטו בידי חמאס ברצועת עזה, אתמול הפגנה שנערכה מול ביתו של נשיא המדינה. אחיו של אברה, אילן מנגיסטו איתנו. אילן, שלום, לילה טוב. שלום לך, אמיר. אילן, תחזיר אותנו להפגנה אתמול מול ביתו של נשיא המדינה, כשהנשיא ריבלין בעצם יוצא אליכם. נכון מאוד, מוצא שעשינו ערב הזדהות מול בית הנשיא, ראינו לנכון לקיים את הערב הסולידריות שם. מוסד הנשיאות מהווה את הסמל האחדות בעם ישראל, וקראנו לציבור לבוא לתמוך במשפחה בהשבתו של אחי אברה, ויאמר לזכותו של הנשיא שיצא למשפחה ולפעילים ושוחח עמנו, ואנחנו מאוד מעריכים את זה. וזה דבר שלא קרה במחאות שעשינו מול בית ראש הממשלה, שהמשפחה חיכתה, אולי הוא יצא, יתמוך בנו, וזה לא קרה, ולשמחתי הנשיא באמת יצא אלינו. אילן, הנשיא גם מתנצל בפניכם שהוא לא הזכיר את אחיך כשהוא פגש את הנשיא האמריקני דונלד טראמפ בזמנו. בהחלט, זה באמת אחד הדברים שהוא התנצל באופן אישי, שהוא שכח מלהזכיר את אחי אברה בפגישה עם נשיא טראמפ. ואנחנו מקבלים את ההתנצלות, ואני מקווה שבפגישה מחר איתו הנשיא באמת ינצל את מעמדו בתור המשכן הנשיאות, ויפנה לגורמים הבינלאומיים ולמדינות שתומכים ברצועת עזה או בארגון חמאס, לבקש את עזרתם להשיב את אחי אברה, כי מדובר במקרה הומניטרי במדרגה ראשונה. כן. אילן, אתה יכול לספר לנו את מה שאפשר לספר על הפגישה שהייתה לכם לפני שבועיים עם ג'ייסון גרינבלט, שליחו של הנשיא האמריקני שביקר כאן? מה ביקשתי ממנו? מה הוא הבטיח שהוא יעשה אולי? תראה, אין לנו הרבה באמת מה לפרסם, הלוואי והיה. אבל באמת הפגישה הייתה, הוא רצה לשמוע את המצב של המשפחה, של המשפחה שלי ושל המשפחה השנייה הבדואית. כן. והתרשמנו שהדברים נגעו לליבו, והיה מאוד חשוב לנו שהוא לוקח את המקרה של האזרחים בתור מקרה אישי, והבטיח לפעול באופן אישי ועצמאי בכל מקום שאפשר. איך הולך להיראות מכאן המאבק שלכם? משהו שהולך להשתנות בימים האלה, שאנחנו כבר אוטוטו 3 שנים שאברה נמצא שם בידי חמאס? תראה, המשפחה, למרות כל חוסר המאמצים שיש לנו במטה המאבק, ועדיין חוסר התמיכה בציבור עדיין דל מאוד, אנחנו עושים ככל יכולתנו לשמר ולזעוק את זעקתו של אחי אברה. ולשמחתי היום הייתה פגישה עם ראש העיר הנוכחי תומר גלאם. אנחנו נחלנו אכזבה מראש העיר הקודם, שהבטיח לעזור לנו בנושא של מטה המאבק, וראש הנוכחי תומר גלאם באמת נראה שהוא יותר פרקטי. הוא הבטיח לנו דבר ראשון בתוך 3 שבועות שיהיה לנו משרד למטה המאבק, וכן לעזור לנו בעצרת של 3 שנים הקרובה. ואני מקווה שבאמת הוא הוכיח את עצמו, ואנחנו מחכים לתוצאות. אילן מנגיסטו, אחיו של אברה מנגיסטו, אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת. אילן, תודה רבה לך. תודה רבה לכם שבאמת אתם מעלים את המודעות וזועקים את זעקתו של אחי, ואני חושב שעל התקשורת יש תרומה מאוד חשובה, והם צריכים להיות שותפים להצלת חיי האדם, ואני מקווה שעוד כלי תקשורת יצטרפו למאבק. אוקיי, אנחנו על כל פנים כאן לרשותכם. אילן, תודה רבה. תודה.